זה הערוץ הלוסיוס, ואנחנו בדרך מאולימפיה מזרחה. זה לקדיה, זה כפר על הדרך מאולימפיה לטריפולי. זה עיירה שיושבת על מצוק מעל ערוץ של הלוסיו. אנחנו בנפפיליו, היומיים האחרונים לפני, שתי לילות האחרונים לפני אתונה, עיר בדרום מזרח של הפלופונז. הבית מלון שלנו הוא הבית מלון הזה, זה פינוק שעשינו לעצמנו, ונראה מה יהיה בעיר. שהגן על העיר והיו מותחים שרשרת לחסום את המעבר לתוך העיר משני הצדים. זו הכיכר המרכזית של העיר העתיקה של נפוליה. אחד הרחובות המתרחובים בעיר העתיקה. כן, זה אותו אופי. אותו אופי, רק הכנסייה הקתולית. פירמידי קאסל. זה מבט מהמצודה על העיר.
בשער הכניסה. Για να πάρεις και τα 500 ευρώ. Για τα ψηφοδέλια μπορώ να θα ψηφίσω. Ναι, ναι. Αν ήταν τίποτα σου άλλο. Σουδά, όχι, καλά. Να μα ήταν για να πάρει 1500 ευρώ. Λέει, του δίνω τα μισά, βάζε. 1500. המתחם הוא מורכב ממספר מצודות, זו אחת, אפשר לראות פה עוד אחת, וכאילו עוד אחת. נמצא בערך במצודה האמצעית, יש פה עוד מצודה למעלה. פה רואים את הים. יש למטה עוד מצודה. אם אתם רואים רוב חוף רחצה. פה אפשר לראות מבט על כל הפיפיליו בכמעט 360 מעלות, כאשר המבט הוא מהמצודה. פה למטה זה העיר העתיקה, הקטע הקטן הזה שרואים עכשיו. לאורך הטיילת. מגרש חנייה זה המגרש חנייה שהוא מול המלון שאנחנו היינו. פה אפשר לראות את האי. את כל המפרץ. וזה מבט מהמרפסת על המצודה עצמה. החצר של בית הסוהר, ופה רואים את הדלתות של התאים שמקיפים את החצר. זה תא, פה יש דוגמה של מיטה של אסיר. ומבט לחצר. אפשר לראות דוגמה על עובי של הקיר, זה בערך 5 מטר. זה מבט.
באת לבית הסוהר מלמעלה. זה הרחבה של השער לכיוון היציאה. הצד השני של המבצר, וזה מפרץ מקסים.